שלום כולם, כאן בועז פן, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית ל-17 באוגוסט 2016. ירח בדלי לקראת ליקוי חלקי בעוד כיומיים בשמיים. בואו נדבר רגע על הליקוי הזה בעוד כיומיים בשמיים, אני חושב שזה גם ט"ו באב בכלל. זמן מצוין, זמן חזק, גם מבחינת הדת היהודית, גם מבחינת מה שקורה בשמיים, ירח מלא, חג האהבה, וליקוי ירח שמסמל בעצם את ההורדה של המים בניאגרה, אם אתם רוצים, המים הישנים. אנחנו מחליפים ערוץ, אנחנו מורידים את הישן ושמים עלינו את הכסות החדשה. המועקה באיזשהו מקום מתחלפת בתחושה של טריות. ועדיין אנחנו נחווה 4 ימים שהם אולי שיא המתח ושיא הבחינה, ההגעה באמת לראש הפירמידה מבחינת המעברים השנתיים שאנחנו חברנו כבר מפברואר עד ה-22-23 באוגוסט, ואחרי זה אנחנו יכולים להרגיש הקלה מאוד מאוד גדולה ואיזושהי תחושה של שחרור. עד אז התנועות שלנו, המעשים שלנו, תחת בחינה. ובכל מקום אנחנו הולכים לקראת הצמידות הזאת בין מרס לשבתאי, שיכולה לייצר הרבה תסכול, יכולה לייצר הרגשה של עומס, יכולה לייצר הרגשה שאנחנו מנסים לשנות דברים ואנחנו לא מצליחים. שאנחנו דופקים את הראש בקיר ואנחנו לא מצליחים לייצר את התפוקה שאנחנו רוצים לייצר. ואיפה ובמה בחיים שלנו, זה כבר תלוי באיפה זה יושב אצלכם במפת הלידה. ובשביל זה כבר צריך להסתכל לכם על מפת הלידה באופן אישי, אבל התחושה הזאת יכולה להופיע בימים האלה בתחום כלשהו בחיים שלכם, ושם הפעולות שלנו נמדדות. שם מרס, הלוחם הצעיר, חסר העקבות, הכובש, שרוצה כבר לנוע קדימה, נפגש באדון הזמן הזקן, אדון הקרמה, המורה הישיש שבתאי, שאומר לו, אל תבלבל לי את השכל. אם הכוס הזאת לא מחזיקה מים, אל תקרא לה כוס. או שזה מחזיק מים או שלא, אבל אל תבלבל לי את השכל. וכל הפעולות שלנו עד הקטנה בהם נמדדת, ודברים שצריכים להשתנות, ישתנו. עוד קצת סבלנות עד ה-22-23 לחודש, וכבר תרגישו את ההקלה. וחזרה להיום, ירח בדלי, לקראת הליקוי, יש כוכב מחומש בשמיים, זה זמן של ניקוי, זה זמן של טיהור, זה זמן שדרך עבודה על כאבים ותסכולים, אנחנו מנקים ושוטפים ומתארים את עצמנו. אם אתם צריכים לבכות, אתם צריכים להוציא קצת רגש, תיתנו לעצמכם ותשטפו את עצמכם. ממש הרבה טיהור וניקוי בשמיים, ולאחר מכן יש גם משושה בין שבתאי ומרס לירח, שמלווה אותנו ככה לאורך היום, ויוצר הרבה אנרגיה ו... בעצם מחדד אצלנו את התובנות לגבי הדברים שצריכים להשתנות בחיינו. מרקורי צמוד ליופיטר, הרבה מאוד מידע ואינפורמציה שזורמת פנימה. תוציאו את עצמכם החוצה, תדברו עם אנשים, תפתחו את הראש ותפתחו את האוזניים, כי מידע חשוב יכול להגיע כרגע, וגם אם לכם יש משהו חשוב להגיד, אמרו אותו ואפיצו את המסר. ונוס, כוכב מערכות היחסים שלנו במשולש לפלוטו, הוא גם קשור לאיך שאנחנו מביאים כסף בחיים, וכשיש את המשולש הזה לפלוטו, זה זמן שבו אנחנו נהיים עוצמתיים יותר, גם מבחינת המערכות היחסים שאנחנו מנהלים, וגם מבחינת הדרך שבה אנחנו מושכים כסף וסיפוק לתוך החיים שלנו, אנחנו באיזשהו מקום עולים רמה. אז שיהיה לנו יום מצוין, תודה שהקשבתם, ואם אתם מעוניינים ללמוד אסטרולוגיה התפתחותית איתי, יצרו איתי קשר ואני אדריך אתכם לגבי המחזור הבא שעומד להיפתח בעוד כחודש וקצת. תודה רבה, בועז פיילר, להתראות.